היי, שלום וברכה. לפני מלחמת ששת הימים ב-1967, ראם מלובביץ' ביקש מכולם לצאת החוצה ולבקש שיניחו תפילין, לזכות את עם ישראל שיניחו תפילין. במיוחד החיילים, זה היה ממש לפני המלחמה. ויצאו במבצע אדיר לכל הגבולות, לכל המחנות, כמו שאולי נשים קצת תמונות, נראה, נזכר בימים האלה. יש פסוק בחומש דברים, וראו כל עמי הארץ כי שם השם ניצב עליך והראו ממך. על עם ישראל הם רואים את התפילין, מדובר על התפילין, ששם הוויה למעלה משם אלוקים, כמו שכבר דיברנו פה בנושא הזה, שזה למעלה מהזמן והמקום, ואז והראו ממך יש פחד, וזה גרם באמת, אנחנו יודעים, ניצחון מעל הטבע, ששת הימים. פלא גדול היה המלחמה הזאת. בואו נראה מה זה התפילין האלה, מה קורה, איך זה עובד. שבוע שעבר דיברנו על בני גד ובני ראובן, שיש את ההבדל בין פרשת מסעי, ששם גם מדובר על בני גד ובני ראובן שיציעו את עצמם להיכנס ראשונים, והסברנו שבפרשה של השבוע שעבר של דברים, שמשה ביקש מהם להיות גדוד נפרד ראשונים, מה שהם בפרשת מסעי הם היו יחד עם שאר השבטים, רק ראשונים בתוך שאר הגדודים, בתוך שאר השבטים. והסברנו את ההבדל שבפרשת מסעי עדיין משה חשב שיש סיכוי שיכנס לארץ, ולכן חשב החזקים יהיו ראשונים ובתוך הגדוד בשאר השבטים. מה שאין כן כשהוא נודע לו עכשיו, במיוחד בפרשה שקדוש ברוך הוא אומר לו תפסיק לדבר ואין שום סיכוי שיכנס לארץ ישראל, וישוע יכניס אותם לארץ ישראל, אז הוא היה צריך ממש להישען על הטבע יותר, שהחזקים הגדולים הם יהיו בגדוד נפרד. על דרך זה בנוגע לתפילין. אנחנו יודעים שבפרשת בו, ישר מיד אחרי שיצאו מארץ ישראל, ממצרים, אנחנו רואים הבדל גדול בפרשה שמדברת על התפילין. בפרשת בו, ישר אחרי יציאת מצרים, היו רק 2 פרשיות בתפילין, לא 4. אנחנו יודעים שיש 4, שמע והיה עם שמוע, קדש, והיה כביאך. אבל ישר אחרי מצרים, היה 2 פרשיות שהזכירו שם את מצרים, שזה היה קדש, והיה כביאך. שאנחנו קוראים את זה ברבנו תם, את החלק השני. אבל כל 4 פרשיות האלה היום נמצאים בתוך התפילין. עכשיו, מה ההבדל? למה בזמן, בפרשת בו, ששם מדובר על 2 פרשיות ורק על יציאת מצרים, כי משה היה מכניס אותם לארץ ישראל, לא היה צריכים מלחמה שם. היו מפחדים. לא היה נכנסים למלחמה, הכל היה דרך ניסים. אבל אחרי שכבר לא נכנס לארץ ישראל, ואחרי מתן תורה, התווספו עוד 2 פרשיות, שמע והיה עם שמוע, ששם כבר צריך את ההבדל הזה בין זרוע לבין קודקוד, להשתמש בטבע, בכוח. התפילין עושים את הדבר הזה ששייכים במלחמה, להשתמש בכוחות האלה, כי זה זמן אחר. זה זמן של אחרי שמשה לא יכניס אותם לארץ ישראל, צריך להשתמש בפחד שתפילין מוציאים באופן פרטי, באופן המידות, שזה בעצם ההבדל בין 2 הפרשיות הראשונות, קדש ואביך, שזה העניין של המוחין, של השכל, שמשה רבנו היה מגיע אור מלמעלה שמבטל את המידות באופן ממילא, מה שאין כן כשישוע הכניס את עם ישראל לארץ ישראל, שם זה היה בדרגה יותר נמוכה, שאנחנו עובדים על המידות. לכן זה יותר קשה. למה? כי הבירור הוא מלמטה למעלה. כשמשה מכניס את עם ישראל, הוא מעלה אותם מלמעלה למטה. אור גדול, לכן הכל מעל הטבע, לכן הכל נצחי. אבל כשישוע מכניס אותנו, לכן צריך להשתמש בטבע, להשתמש בכוחות, כי אנחנו צריכים להשתמש במידות ולהרים אותם. לכן גם המלחמה הייתה וטרף זרוע אף קודקוד, לא רק הכוונה היא במלחמה עצמה, אלא גם כן בטיפול במידות, שאנחנו צריכים. האמת היא, זה כל התכלית של הנשמה שירדה פה על העולם. זה כל המטרה. לעבוד ולהתעסק למטה. כי מה החוכמה?
אם אנחנו נברר את המידות באופן ממילא מלמעלה למטה על ידי שמשה הכניס אותנו, לא עשינו הרבה. אנחנו רק ביטלנו את המידות, לא שינינו אותם. הרי כל הרעיון שהנשמה יורדת לגוף, להביא דברים מלמטה, מהנפש שבעמית, ולהעלות אותה, להפוך אותה, לא לבטל. לבטל משה יכול, אבל אנחנו צריכים לעבוד מלמטה למעלה. זה הדברים שהנשמה אוספת מפה מעולם הזה. לכן בשורה התחתונה, גם זה שמשה לא יכניס אותנו לארץ ישראל, שעל ידי שישוע יכניס אותנו לארץ ישראל, זה דווקא יוצא מעלה, זה כל המטרה של הנשמה ישרדה דווקא למטה לעולם הזה, כדי למשוך ולעבוד דרך עבודה קשה, לא קשה, אבל זה העבודה שלנו, להרים דברים מפה ולהפוך אותם לטוב. שיהיה לנו קיץ שמח.